אני אברהים אל-סייד, תושב היישוב חורה, בן 31, נשוי ואב לשניים, סטודנט לגיאוגרפיה, אדם וסביבה, בוגר מרכז מנדל למנהיגות בנגב, מנהיגות שמכשירה אנשים למנהיגות מקומית בתוך היישובים הבדואים. חורה נחשבת אחד היישובים הכי טובים היום בין היישובים הבדואים בנגב. חורה בעשור האחרון קיבלה תנופה של פיתוח כלכלי וחינוכי, מה שלא היה לפני זה. המנהיגות המקומית בחורה היום דוגלת ברמת החיים והחינוך בתוך היישוב, על מנת לטפח את רמת החיים ולהיות חלק מהחברה הישראלית. אנחנו צריכים לקחת אחריות על עצמנו ולדרוש ממקבלי ההחלטות, מהמדינה, ולתבוע מהם את הזכויות שלנו על מנת לאפשר ושיהיה לנו יותר חיים נורמליים, כמו שאר היישובים השכנים שלנו. ניקח את היישוב ירוחם. ירוחם, שהוא היום מונה כ-10,000 נפשות, פחות מחורה ב-7,000 נפשות. יש שם רמת פיתוח אדירה, יש שם רמת בנייה, פיתוח, השקעה כלכלית מהמדינה, שלא רואים אותה ביישובים בדואים אחרים. אני אישית לא כל כך מאשים את המדינה במה שקורה, נכון שיש לה את החלק שלה, אבל איפה המקום שלנו, אנחנו כתושבי המקום, כצעירים? מה עשינו עד היום על מנת לשפר את המצב? ניקח דוגמה את מועצת הנגב, ולפני זה פרלמנט צעירי הנגב, שהיו חבורה של צעירים מכל הנגב, ערבים ויהודים, מגיעים למשרדי ממשלה ויושבים עם מקבלי החלטות, מנסים להשפיע בכל מיני דברים. הסיפוק הזה שאני נמצא במקום שנותן לך מענה להיות חלק מהדבר שקורה, להיות חלק מההשפעה, להיות חלק ממקבלי החלטות, להשפיע על המדיניות הקיימת ולתבוע זכויות ולהיות ממש להיות חלק מההחלטות שמתקבלות כל יום. Thank you.